פרק למד ג' ואולם שמענה איוב מילי וכל דברי האזינה. הננה פתחתי פי, דיברה לשוני וחיקי. יושר ליבי אמרי, ודעת שפתי ברור מללו. רוח אל עשתני, ונשמת שדי תחייני. אם תוכל השיבני, ערך לפני התייצבה. הן אני חפיך לאל, מחומר קורצתי גם אני. הנה אמתי לא תבעתקה, ואחפי עליך לא יכבד. אך אמרת באוזני, וכל מילין אשמע. זך אני בלי פשע, חף אנוכי ולא עוון לי. הן תנועות עלי ימצא, יחשבני לאויב לו. ישם בסד רגלי, ישמור כל אורחותי. הן זאת לא צדקת אענקה, כי ירבה אלוה מאנוש. מדוע אליו ריבות, כי כל דבריו לא יענה? כי באחת ידבר אל, ובשתיים לא ישורנה. בחלום חזיון לילה, בנפול תרדמה על אנשים, בתנומות עלי משכב, אז יגלה אוזן אנשים, ובמוסרם יחתום. להסיר אדם מעשה, וגבה מגבר יחסה. יחסוך נפשו מן נשחת, וחייתו מעבור בשלח. והוכח במכאוב על משכבו, ורוב עצמיו איתן, וזיהמתו חייתו לחם, ונפשו מאכל תאווה. ייחל בשרו מרואי, ושופו עצמותיו לא ראו, ותקרב לשחת נפשו, וחייתו לממיתים. אם יש עליו מלאך מליץ אחד, מיני א' להגיד לאדם יושרו, ויחוננו ויומר, פדעהו מרדת שחת, מצאתי חופר. רוטפש בשרו מן נוער, ישוב לימי עלומיו, יעתר אל אלוה וירצהו, וייר פניו בתרועה, וישב לאנוש צדקתו. ישור על אנשים ויומר, חטאתי וישר העוויתי, ולא שבה לי. פדה נפשו מעבור בשחד, וחייתו באור תראה. הן כל אלה יפעל אל, פעמיים שלוש עם גבר, להשיב נפשו מן נשחד, לאור באור החיים. הקשב איוב שמע לי, החרש ואנוכי אדבר. אם יש מילין השיבני, דבר כי חפצתי צדקך. אם אין, אתה שמע לי, החרש ואאלפך חוכמה.